לקרנה, וכולם דיברו על שירים וריקודים ומאכלים, פעם אחרי ששמעתי את המילה ג'חנו, זה היה בפנימיה, לא יודעת מה זה, ותקליטים, ובאמת פתאום כל התרבות התימנית עלתה, ואהרון הציג את עצמו כתימני. לא נכון, אני מבין למה אתה תמיד חשבת שהוא תימני. איך אני יכולתי להגיד, אתה תימני? לא! עד עכשיו חשבת שהוא תימני! גם היום! זה חבילה יכול להציע לך ניסויים. ומתן, איזה טעים הג'חנו. זוכרת, אמרתי לך שחר תימני, נכון? יום אחד גילינו התאחדות עולי איראן. אני באתי בכלל לבויר עם שם משפחה הכי פרסי שיכול להיות. נכון. פינה ביוד. אז איך יכולתי לשקר מישהו? אמרת שעברו דרך איראן. היו לי הורים שכבר הלכו, אבל הם שנו. גם הם לא, כאילו בני משפחה אחרים. לא יכולתי לשקר. בקיצור תימני הוא לא. אי אפשר לדעת. היום אני ישר מתקן, היום התימנים כבר, את יודעת. הלו! לא, הוא תימני. סליחה, אני לא, אין לי חלק בזה. אתה יודע, אני גומר פה, אני גומר שולחן עריכה על אביגדור קלנדיה. מחמיאה מאוד. מחמירים, לא אמרתי. שנים, והיו שירים, ויגאל בשן. התימנים הביאו לנו הרבה כבוד באירוויזיון בעיקר. הומוסקסואל ולסבי. הומו, ביסקסואל ולסבי. מי זה הקורא? מה, גלי אתה? מי? זה לא בפרוטוקול, חומר. יותר למחוק. הניה. עזבו אותנו. זה לא עונש. למה? קודם היא אמרה משהו כאילו... טוב, להוציא דפים ו... בוא חזרת, מה שסיפרתי. מי שלא זוכר מה שראית? אני זוכרת שלמדנו דיבוז בסדר בכיתה. היה שקיות מה זה שקיות? זה תקפות של נקניקיות. כן, והיה צבע סגול ואדום, חומצה. תראו אותה. איזה זיכרון יפה לך. אני גם זוכרת וזיכרון אישי שלי מהם. אני זוכרת את הניתוחים שניתחנו צפרדע. בכיתה ט' הייתה לי תאונת אופניים ושברתי שן והייתי חבולה כולי והייתי בבית ואני עשתה את כל הדרך מירושלים לבאר שבע לבית. וואו. והיא לא מצאה את הבית שאני, אולי אני, לא יודעת, לא מסעתי. לא היה ווייז. ולבושתי עד היום אני מתביישת בזה שהיא עשתה את כל הנסיעה מירושלים לבאר שבע וחזרה ולא דורית תיזהרי מהמצלמה. פשוט המצלמה יושבת פה. והניה, שאלה אישית, אני רואה בפייסבוק שאת אימא לילדה, והיא שלך? כן, לזה אני רואה, והיא שלך ביולוגית. זה אוקיי, אנחנו זוכרים איזשהו סיפור, לא יודעת אם... וואלה, אהבתי את זה, איזה האור שלו חזר, משהו כזה. זה המציאו בבויר. המציאו? זה כמה שנים עוד לפניכם. באמת? מה, אולי יש דברים שאני... הרג לי מישהו במלחמה, משהו. כן, זה מה שאני שמעתי כל השנים. איזה יופי להזים שמועות כאלה. היא שומעת טוב. בוא תספר לך על בית אבא. דברים שחוזרים על עצמם, אני לא יודעת איך המציאו. אני זוכרת שזה נגע כל כך לליבי וכל כך כאילו אמרתי יואו ואיזה סיפור כואב. איזה מוח השקיע עלייך. כן. יותר מרחל סגל? קשה לי להאמין. רחל סגל ממש היא ממש... אני זוכר את רחל סגל. סלו וניצה סנצ'ק ואמיר. יש לי אותו פה. דני, יש לי את הסרט פה. מה? למה אני נמצא בסרט? לא, יש לי אותו. אתה יודע כמה צריך יש לנו לא ביוטיוב. מצאתי גם בשום מקום כי היא שינתה את השם. איך קראו למורה אני רואה את הסרט. רחל שגב ביום אחד שבא ללמד אותנו, היא לעגה לבעלה לשעבר. היא אמרה ששמו היה
סבא, כן, לימים ושהוא חזרה. שינה את זה לשגב. אני אפילו לא ידעתי. רגע, אז הנה כבר, לאן הגענו? כי כל